באמת נמצא לפנינו ספר הזוהר עם כל ספרי הקבלה, ומזמינים אותנו להגיע לעולם שכולו טוב. העולם הזה, יחד עם עולם העליון, בשני עולמות שצריכים להיות, ולפתור כל הבעיות, פרטיות, מדיניות, עולמיות, הכל. אפשר רק על ידי שימוש נכון בחוכמת הקבלה. כי היא מדברת על מערכת שנמצאת בהנהגה, בהשגחה עלינו, כי היא מסבירה לנו איך אנחנו יכולים להשפיע ממטה למעלה, בהתעוררות מלמטה, התעוררות דליטטה, על מערכת ההיא, בעצם לנהל מתוך המקום שלנו, הנמוך ביותר, הגרוע ביותר, לנהל את כל החיים שלנו דרך עולם העליון. וניהול אנחנו עושים במידה שאנחנו רוצים להשתפר, רוצים להידמות לעולם העליון, אז נותנים לנו אפשרות לנהוג או לנהל אותו בצורה כבר הנכונה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להשתנות, להתקן, במידת התיקון אנחנו נכנסים לניהול של עולם שלנו, של החיים שלנו. אנחנו מתחילים לראות את המטרה האמיתית, ואיך באמת להתקיים כך שלא לחכות לעולם הבא אחרי שאדם נפטר מהעולם הזה. לצערי, אני לא יכול כאן, אני חייב להגיד אמת. אלה עולמך תראה בחייך, בוא נגלה את העולם העליון בחיים שלנו, בוא נגיע לעולם שכולו טוב, כאן ועכשיו, וזה בידינו. לאף אחד חוץ מאיתנו אין אפשרות, אין מתנה כזאת שנותנים לו, אין מתנה יותר גדולה. וזה ספר הזוהר שעכשיו מוכן בשבילכם.